הנה אתם יכולים להתגלץ'. עכשיו תור אני בסדר. זה היה לך כיף? זה כואב? נכון, זה קצת כואב. תום, אתה אוהב את השלג? כן, אבל אני רוצה עוד. ליה, אתה רוצה עוד פעם? בסדר. ליה, תסתכלי עליי. תגידי היי לאבא. אתה רואה אותו בכלל? בואי. יאללה, תסתכלי עליי. תום, חכה איתי פה. תום. וואו. כל הכבוד לך, לני. אם אני עושה את הברקס. כן? אז תגיד לנו מתי אנחנו יכולים ללכת. עיקון. אכן תן. ייי, אנחנו באים! ספר שלנו. שלום ליה, איך היה? כן. כן, את אז אוהבת בואי את זה? תעזבי ליד אבא עד לסיבוב הבא. תום, תיזהר. שב על תחכה. הטוסיק, שב על הטוסיק. תחכה למעלה, אל תרד עוד. אני באה. בואי תביאי ידיים. התגלשת על הטוסיק? תראי ביי. אותו, עם המכנסיים רטובים לגמרי. כן, גם לי, גם לי. לא נוכל, בגלל זה לא נוכל להיות פה הרבה. יואו, זה חלש. אתה עלה על שער תמוד, תעלה מסביב. בואי, תני לי יד ליה. על זה. וואו. כבוד לשלג ולקרח. הוא מאוד חלש. מוכנים? מגן. עיקרון. אילי. אמא אילי. וואו, נפלנו לבור. אבל חמוד, לא לעלות באמצע, לעלות מהצד, כי פה חלק מאוד. עולים איפה שלא חלק, עולים איפה שמפוספס. בואי, אנחנו נלך. וואי, זה קרוע לגמרי. מה? כן, נקרע לגמרי. אני אומר לך שהשלג לא כל כך...